היי, הסרטון הבא הוא על רציפות. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא מיין את נקודות E הרציפות של הפונקציה fx שווה x חלקי 1 ועוד x בריבוע. בואו נתחיל דווקא עם הנקודות הרציפות. מה רציף אצלי? אז שימו לב שכל עוד המכנה לא מתאפס, זאת אומרת x לא שווה מינוס 1, אז יש לי פה מנה והרכבה של פונקציות שהן אלמנטריות רציפות, פולינומים, שהמכנה שונה מ-0 ולכן הפונקציה שלי תהיה רציפה. שוב, כל עוד x לא שווה מינוס 1, יש לי פה מנה והרכבה של ריבוע על 1 ועוד x, של פונקציות אלמנטריות רציפות, שזה הפולינומים x ו-1 ועוד x, כשהמכנה שלי שונה מ-0, כן? כי כל עוד x שונה ממינוס 1, המכנה לא שווה 0. במקרה הזה, הפונקציה רציפה. זה ש-x שונה ממינוס 1. ש-x שווה מינוס 1, אז יש לי נקודת אי הגדרה, ונקודת אי הגדרה היא אוטומטית לא רציפה. אז בחלק של מה לא רציף, בטוח ש-x שווה מינוס 1, זו הנקודה הלא רציפה היחידה שלי, כי היא נקודת אי הגדרה. כדי לאפיין אותה, אני צריך לראות מה קורה בגבול. אז בואו נראה מה קורה בגבול. זאת הפונקציה שלי, ואני בא לבדוק מה קורה בגבול, ש-x שואף למינוס 1. עכשיו, בדרך כלל באים מימין ומשמאל, כי למרות, גם אם זו אותה פונקציה, כי יש לזה משמעויות בתוצאה הסופית, אצלנו לא נצטרך את זה, כי לא משנה אם אני בא מימין או משמאל, אני טוען שאני אקבל את אותה תוצאה, כי שימו לב, במונה אני אקבל מינוס 1, קצת יותר ממינוס 1, קצת פחות ממינוס 1, אבל זה עדיין מספר שלילי במונה. במכנה אני אקבל 0, שוב, קצת יותר מ-0 אם זה מינוס 1 פלוס, קצת פחות מ-0 אם זה מינוס 1 מינוס, אז נקבל קצת פחות מ-0, אבל זה לא משנה לי אם זה 0 פלוס או 0 מינוס פה, כי בריבוע זה אוטומטית הופך ל-0 פלוס. אז יהיה לי מספר שלילי, חלקי 0 פלוס, התוצאה של הדבר הזה זה מינוס אינסוף, ועכשיו אני אוכל לאפיין את האי רציפות, כי ברגע שיש לי, אמרנו, יש לנו נקודת אי הגדרה, היא לא רציפה, ברגע שיצא לי שהגבול הוא אינסופי, זה הופך את זה לאי רציפות, בלתי סליקה, מסוג שני, ואת הסוג שני יש כאלה שקוראים לזה קפיצה אינסופית. אז אי רציפות, ברגע שיש לי גבול אינסופי, אי רציפות, בלתי סליקה, קפיצה אינסופית, וזה מסיים לי את התרגיל. אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.